מאוד על הפנים שלנו. אנחנו חוזרים, יש. ספר לנו, מה נשמע אצלך? ספר לנו קצת, מה הצלחתם לראות? הסתכלות עליתי כאן דגל ישראל בספה. גדול. הצלחת לשמוע ממנו משהו, להגיד לו משהו? רק תשמעו את החדשות. זה חייל, זה חייל. החיוך הגדול הזה על הפנים שלו, אנחנו רואים את זה גם כאן. יאללה, וואו. אתם נושמים קצת לרווחה אחרי שראיתם אותו? כן, החזקנו את הנשימה בזה וצפויה להתקשר, ובאמת הפעם הראשונה אנחנו מסוגלים לנשום כמו שצריך, אבל עוד שנייה בבית ורק אז באמת נוכל לנשום עד הסוף. כן, ספר לי על ההורים קצת, על ויקי ויהודה שהם הגיבו כשהם ראו אותו. רואים אותנו, האמת, בשיחת וידאו, בצד, כולנו התרגשנו וקפצנו ופרחנו, שיראו אותנו שאנחנו בסדר, חיכינו לו, וכל המשפחה והבית, וכל החברים בסדר, שיחזור, מחכים לו בבית, אוהבים אותו, ועוד שנייה הוא בחיבוק של אמא. יוצא לך שנמרוד, תודה רבה ששיתפת אותנו ברגעים האלה. בואו נסביר לצופים שמצטרפים עכשיו, ירון, הם עדיין, גם נמרוד, גם מתן, גם דוד ואריאל, צריך לומר, עוד לא בידי הצבא האדום, עוד לא בידי צה"ל, הם עדיין בידי חמאס, וחמאס הוא זה שבעצם עושה את הסיפור. ישראל הם חוזרים, יש. מרימים טלפון לאבא של דוד ואריאל קוניו בשיחת וואטסאפ. הוא מדבר איתם, סילביה מדברת איתם, ואז הם מעבירים את הטלפון למתן סנגאוקר שמדבר עם עיניו, ואחרי כמה שניות מעבירים את הטלפון לנמרוד כהן, ונמרוד מדבר איתם. זאת הסיבה שאלו החטופים שכרגע... כן, יש רק 13 חטופים שצריך לשחרר עכשיו, אז ביוש, ועוד שעה הם מגיעים. אבל יכול להיות